מתרוצצת בדברים בדרך לרכבת, יותר נכון, צריכה לרוץ לרכבת. יום לפני הגשה, טירוף. אני כבר לא מוצאת כל כך את עצמי. אני מקווה שאני אספיק את הרכבת. יום לפני הגשה, לחץ מטורף, אני מחכה לרכבת. יש לי עוד מלא דברים להספיק, וחורף. וגשם על המשקפיים שלי, ואני שונאת חורף. אבל תכלס אין מה לעשות, זה הבדים הכי יפים, גם כשאתה מתלבש כאילו פיג'אמה. איכשהו הכל נראה טוב. אני צריכה לסדר את כל הפרזנטציה למחר, לעשות עוד רקמות, לסיים עוד כמה דובים, והיידה, סטודיו בגדי ילדים, יהיה מוכן ממש בקרוב.